כשמישהו מחפש בגוגל משרד עורך דין, אז הוא לא ישאיר פרטים רק אצל רויטל סבג, בגלל שהאתר מאוד יפה וכו'. הוא משאיר את הפרטים שלו לכמה אתרים, והוא בודק את כולם. איך זה הופך להיות שהבן אדם, הוא רוצה לעבוד איתכם ולא עם משרד אחר? למה? אני חושבת שלקוח שמגיע אלינו, מרגיש שהוא בידיים בטוחות. עורך דין טוב הוא עורך דין שעם העובדות הקיימות, הוא יודע לתת אסטרטגיה נכונה ומנצחת. ויודע גם לבוא אל הלקוח בצורה מאוד כנה ולהגיד לו איפה יש לו את הקשיים, איפה יש לו יותר דברים טובים, מה לתת, מה להבליט. אנחנו אומרים את האמת, אנחנו אומרים את האמת לגבי הניסיון שלנו, לגבי מה שאנחנו יכולים לעשות ולא יכולים לעשות. ואני חושבת שזה בסוף האמון, משהו שהוא מאוד, מאוד חשוב, שאנחנו מקבלים מהלקוחות.